תרשיחא זה... אני חושב שהדו-קיום במעלות תרשיחא כבר עשרות שנים נשמר בצורה טובה, וחבל שקיצוניים מפגינים נגד חיילים. הצבא שלנו הוא הכי מוסרי, והוא לא יצא לתקוף אלא יצא להגן על מדינת ישראל, בגלל שנפלו קטיושות, עשרות קטיושות כל יום בדרום, ואני חושב שנהרגו לנו הרבה מאוד חיילים בגלל המוסריות שלנו, והייתי מצפה מהאנשים... אבל גם זכותם להביע את מחאתם, זה לא אומר שהם קיצוניים. זכותם עם דגלי ישראל כדי להיות נאמנים למדינה, לא לעם. זה לא אומר שהם לא נאמנים. לא אמרתי, זכות כל אחד למחות. ואתה מכיר אנשים ספציפיים שם, שהם אנשים פתוחים. אמרתי, אני מוכן שימחו, אבל עם דגל ישראל כולנו אזרחי מדינת ישראל, לא אזרחים של מדינה אחרת. אז מה אתה תגיד היום להם? אני אגיד תודה למשטרת ישראל על זה שתמכו בציבור של מעלות תרשיחא ונתנו לנו אישור כדי שתתקיים היום את המפגן תמיכה לצה"ל, לצבא שמורכבת גם מיהודים, גם מערבים, גם מדרוזים, ואני רוצה גם כן התמיכה הזאת, כן, גם מוסלמים ונוצרים, והמפגן הזה גם כן תמיכה, הוא בעד חברים שלנו מדרום המדינה, אנחנו ליבנו איתם, ליבנו עם חיילי צה"ל, אנחנו רוצים שהם יחזרו הביתה בשלום. אנחנו אומרים תודה לממשלת ישראל, אנחנו רוצים שהם ישלימו, אנחנו רוצים שהם ישלימו את הפעולה הזאת פעם אחת ולתמיד, כי בסך הכל כל מי שגר פה באזור הוא תושב מדינת ישראל, גם שזה יהודי, גם שזה ערבי, גם שזה נוצרי, מוסלמי, חילוני, דתי, ומה שלא יהיה בסופו של עניין, שיגמר כל הסיפור, אנחנו נצטרך לחיות פה ביחד. אתה חושב שהיחסים פה בין היהודים והערבים, בעיקר במעלות תרשיחא, נפגעו מהעניין הזה? אני מאמין ש... ייפגעו, סליחה. אני מאמין ש... אם ימשיכו ככה, ייפגעו. אני מאמין שתושבי מעלות תרשיחא, תושבים עם שכל, תושבים איכותיים, ומה שלא יהיה, אני מפה מבקש מכולם, גם מיהודים, גם מערבים, גם מתרשיחא, גם ממעלות, לא לזרוק מילים שאחר כך זה כמו ציפור, קשה להחזיר אותם. בוא נשאיר את העניין הגזעני בצד ונמשיך להיות חברים, ואני לא מפחד להגיד מילה חברות, כי יש לי גם מלא חברים מצד של תרשיחא. אז חבריי, בואו תצטרפו אלינו, לצד ששומר עלינו, למדינה ששומרת עלינו ואנחנו גרים בה, לשגשוגה ושישובו ילדינו בשלום. אני רוצה להזכיר שבמלחמת לבנון השנייה נהרגו שלושה תושבי מעלות תרשיחא מתרשיחא, והקטיושות ששלח חיזבאללה לא בחלו בשום בן אדם, אם הוא יהודי או ערבי. באותה מידה הם שולחים קטיושות והרגו בדואים בדרום. אז הם רוצים רק להרוג אנשים, זה לא משנה מהעדה שלהם ומי נמצאים.